No! יס! שלוש נקודות! לא, לא, לא נכון, שלוש נקודות אם אתה זורק ככה. ממש לא. לא, אתה טועה, אתה טועה. היי, טומי, בא לך לבוא איתי ועם דוד למשחק ניווט? נרשמנו שלושתנו, אבל אמא שלי לא רוצה לבוא. אני לא יכול עכשיו, אני עסוק. במה? מה, אתה גנוב? משחק ניווט זה אדיר, תלך איתו. אבל מה הם יצטרכו אותי פה? בסדר, אני כאן, אני אעזור, מה אתה דוד? אתה בטוח שדיוויד יסכים שאני אבוא איתכם? כן, ברור, זה היה הרעיון שלו. הוא יציע שתבוא איתנו, הוא מחכה לנו בקרוון. לא יודע. בבקשה, טומי. אין לי כוח להיות איתו לבד. תבלה קצת זמן איכות עם אבא שלך. א', הוא לא אבא שלי, הוא חבר של אמא שלי, יש הבדל. וב', אין לי כוח אליו. דין, זה נראה כאילו מנסה להיות נחמד אליך. נו, זה היה כאילו. בבקשה. בבקשה, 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 בבקשה. בסדר, בסדר. אתה יודע מה? אם אני קולע אז אני בא, ואם אני לא קולע אז אני לא בא. אוקיי. בוא נראה. נו, נו, בסדר, אני בא, אני בא. לפי המצפן, אנחנו צריכים ללכת בכיוון צפון מערב. לרגע אמרת דרום מזרח. בסדר, כי החזקתי את המצפן הפוך, אבל עכשיו זה בסדר, 100%. אני לא יודע, דיוויד, כל שאר הקבוצות כבר עקפו אותנו. אני חושב שעשינו טעות. אמרו שהיד הבא זה רבע שעה, ואנחנו הולכים כבר איזה 40 דקות, דיוויד. אולי תתקשר למישהו. אוקיי. או-או. מה קרה? נגמרה לי הבטריה. אז תתקשר מהטלפון של דין. לא הבאתי טלפון. מה לא הבאת טלפון? דין, מי יוצא מהבית בלי טלפון? אנחנו בטיול ניווט. כל החוכמה זה להשתמש באומפה ולא באפליקציה בטלפון. אולי נשתמש בטלפון שלך? השארתי אותו בקרוון. מה, הלכתי שאתם תביאו טלפון? בסדר, אני מבין מה עשיתי לא נכון. מצוין, הלכנו לאיבוד. חבר'ה, די. טיול ניווט בלי ללכת לאיבוד זה לא טיול, נכון? נכון, שטויות, אנחנו נמצאים פה בצ'יק צ'אק, דין. טוב, תחכו לי פה, אני אלך לקרוא לחילוץ, אוקיי? אנחנו נשארים פה. נכון, דין? יש לנו ברירה? יש לכם מים במנסה, בסדר? אל תזוזו, זה לא ייקח הרבה זמן.